דרך ארוכה. אני איזשהו חלקיק של העם היהודי. אס ישראל, בתחום חקר מחשבת ישראל. אין אך ברע בעולם הזה. אנחנו במפה ואנחנו נשארים במפה. הזוכה הבא שלנו הוא... חברים, מה הסיפור? שר החינוך קיש הודיע שהוא מבטל את חלוקת פרסי ישראל כדי להעניק פרסי גבורה. אבל היום בן כספית מפרסם שהסיבה האמיתית היא מניע פוליטי ורצון לסתום פיות. אחד הזוכים שהיו אמורים להיות, אנחנו מדברים על איש העסקים אייל ולדמן. יזם אב שכול, במקרה גם מתנגד בולט לממשלה הזאת. בגללך ביטלו את פרס ישראל. קיש אומר, רק בגלל המלחמה. עובדים עלינו, עובדים בחורף, בקיץ. מספר אנשים שלא היו אמורים להיות מעורבים נכנסו לתמונה. עלינו ישר בעיניים. קיש קיבל את ההחלטה, אבל... אנחנו לא לומדים. הבעיה היא לא באייל ולדמן, אם הוא יקבל או לא יקבל את הפרס. צריך ממשל תקין, צריך נהלים תקינים, צריך שאנשים זרים שלא קשורים לתהליך, לא משפיעים על התהליך. אני יודע שפה במקרה הזה זה כן קרה. אנחנו מלמדים את התלמידים לחשוב, לא רק לשנן. איך אתה לא מסתכל? ולדעת שאם הם שוגים, אז אפשר לחשב מסלול מחדש. נפל.